שלום לכולם, אנחנו בשאלה 19 בפרק מילולי הראשון של דצמבר 21. שואלים אותנו למה בעצם נוצר אזור קטן שמת בשורה 13. אז כאן אנחנו בשורה 13, והנה יש לנו את אזור הקטן שמת. בואו נלך קצת אחורה ונתחיל לקרוא. אז נתחיל מההתחלה, ואומרים לנו, אשר למחוללי המחלות, לרשות הצמח עומדים אמצעי הגנה רבים גם נגד הפולשים המיקרוסקופיים האלה. אוקיי. אחד האמצעים הנפוצים הוא תגובת רגישות יתר, שבה התאים המקיפים את האזור הפגוע מתים במהירות, ובכך שוללים מהחיידק או מהנגיף החומרי, חומרי הזנה, ומונעים את התפשטותו. אוקיי, כלומר, אם בסופו של דבר אז חיידק בעצם תוקף, אז האזור מסביב מת ומונע ממנו להתרבות הלאה. לאחר תגובת רגישות יתר מוצלחת, אמנם נותרו באתר ההדבקה אזור קטן שמת, אבל שאר הצמח לא נפגע. אז שואלים אותי למה בעצם נוצר האזור הקטן הזה, לפני שאני הולך לתשובות, אני מסביר לעצמי, זה נוצר אזור כדי למנוע בסופו של דבר את ההתפשטות שלו. יש לי גם את זה כתוב ממש פה. אוקיי? אז איפה מתאים לי, איפה התשובה המתאימה לי? אוקיי? בסופו של דבר, רק תשובה מספר אחת, כי באמת למנוע ממי שמחולל את המחלות לפגוע גם באזור אחר. לכן אחת היא התשובה הנכונה שלי.